עוד בטרם הועלה החשש מפירוק הרשות הפלסטינית, נחרדו מנהיגי המדינה בשבועות האחרונים מהצטרפות הרשות הפלסטינית לאמנות הבינלאומיות. האמנות לזכויות אדם שעליהם חתם אבס מטילות על הרשות הפלסטינית חובות לכבד את זכויות האדם של הפלסטינים ושל מי שהרשות באה איתם במגע. אך מסתבר כי אמנות שנועדו לשמור על זכויות אדם נתפסות על ידי ישראל והתקשורת שמלווה אותה כדבר מאיים. אז מי עוד ביקשה להצטרף לאמנות בינלאומיות לפני הקמתה? לא קשה לנחש. רק שתדעו שישראל הודיעה שהיא מתחייבת לאכוף את אמנות ג'נבה עוד לפני שהיא הייתה מדינה. זאת אומרת, היישוב שלח הודעה לצלב האדום עוד כמה חודשים לפני שהייתה מדינה, והודיע שאנחנו לוקחים על עצמנו שלא יכלנו לחתום, אנחנו לא היינו מדינה. התחייבנו וולונטרית, לקחנו על עצמנו את ההתחייבויות של אמנת ג'נבה. מפתיע? כנראה שלא.